אנחנו עם יניב גרטי, מנכ"ל אינטל ישראל. היי יניב. היי ממו. יניב, אתה בבית, אנחנו באולפן, נגיע תכף גם לנקודה הזאת של עבודה מהבית. לא מתחילת מהרקע מאחוריי, אני מבין. היה לי, מה שנקרא, היה לי מידע מקדים בהקשר הזה, הוא די מטעה, אני חייב לומר שאם לא היו אומרים לי את זה, הייתי אולי חושד שאתה במשרד. יניב, בוא נתחיל מהתמונה הרחבה. אחד הדברים שאנחנו בודקים כל שנה הוא אמון בסקטורים עסקיים. ראינו גם השנה אמון מאוד גבוה בהייטק בישראל, למעשה אפילו עלייה נוספת. ובשאלה פתוחה של מה הציבור הישראלי מצפה מההייטק, התשובה הבולטת ביותר היא פיתוחים למען איכות חיים וביטחון. באמת, יש פה מבחינתנו משמעות. אז כשאתה מסתכל על הדברים, ההייטק בעולם, בישראל, איך הוא בעצם עם הסוגיה הזאת של איכות חיים ושל פיתוחים לאיכות חיים וביטחון? בקונטקסט הזה של האירוע שאנחנו נמצאים בו, שהוא מעבר למגפה, זה משבר רחב ועמוק, עם אנשים שעוברים חוויות שמשנות חיים, אם זה בריאותית או כלכלית, יש מספר תחומים שגם אם לא בצורה ישירה, זאת אומרת, אנשים לא רואים את זה בצורה ישירה, אני חושב שאנשים מבינים שיש תחומים שגם בסיטואציה הזאת מאפשרים להם להתנהל טוב יותר. בוא נחשוב על מה היה אומר להתמודד עם משבר הקורונה רק לפני 10 שנים. כל אותם דברים שאנחנו היום מסתכלים עליהם, כמו למידה מרחוק, בכלל שירותים מרחוק, שירותי אזרח, סחר, מסחר, רפואה, בלי הטכנולוגיה שקיימת היום, החוויה שלנו הייתה כנראה הרבה יותר קשה. ואני חושב שבסופו של דבר, יש יותר ויותר הסתמכות על טכנולוגיה, שהמשמעות של הטכנולוגיה במשבר הזה, אני חושב, הולכת בשני כיוונים מאוד מאוד עיקריים. יש את הצד של הטכנולוגיה הרפואית, אנחנו מתעסקים בחיסונים, בבדיקות וכולי, ונחזור לזה אחר כך, כי הדברים הם לא באמת מנותקים, ויש את הצד שקשור לעולם של הטרנספורמציה הדיגיטלית. גם לפני המשבר, אנחנו כאנושות, כל 18 חודשים הכפלנו את כמות הדאטה שאנחנו מייצרים, זאת אומרת, כל 18 חודש ייצרנו את אותה כמות מידע שייצרנו כאנושות בכל אלפי שנים לפני כן. וניצלנו אחוזים בודדים מכמות המידע, מהדאטה הזה. והקורונה, לא רק לנו כמשתמשים, פתאום חשפה שימוש הרבה יותר אינטנסיבי בטכנולוגיה, היא גם מייצה תהליכים שקורים בכלל בעולם הטכנולוגי, כמויות הדאטה מאוד מאוד גדלו. והמקום של חברות מעולם ההייטק, ואני מזכיר את הנושא של טרנספורמציה דיגיטלית, כי זה תחום מאוד גדול בהייטק, אבל גם רבות מהחברות ההייטק הישראליות, או הפעילות בישראל, מתעסקות בדיוק בו, זה תחום שבו הפיתוחים של הטכנולוגיה, של המוצרים, גורמים לשינויים לאנשים, שמייצרים את אותו סנטימנט שבעצם אומר, רגע, טכנולוגיה עוזרת לנו. הזכרתי לימוד מרחוק, בוא ניקח את זה לנושא של רפואה, יכולת לפענח צילומי רנטגן הרבה הרבה יותר מהר ובאיכות גבוהה על ידי בינה מלאכותית, זה איזשהו יתרון שטכנולוגיה נותנת למערכת בריאות בשירות שלה בסוף לאזרחים. בזמן שאנחנו נמצאים בו של מגפת קורונה עם סגרים ואיסורים ומגבלות על מסחר, עסק שלא מצליח להעביר את המקום שלו מבחינת ניהול שרשרת האספקה, ניהול הלקוחות לעולם הווירטואלי, שזה גם טרנספורמציה דיגיטלית, מתקשה, אבל היכולת לעשות את המעבר הזה היום הרבה יותר קלה. אני חושב שהאמון, חלק מהסיבה לתשובה שראיתם באמון, מגיעה משם. אתה יודע, ככל ש... סליחה, תמשיך, כן. לא, אני התחמור. אז אני אומר, ככל שאתה מדבר, זה, אתה יודע, מתחדדת אצלי ההבנה הזאת של, אנחנו ביום יום, מצד אחד הטכנולוגיה, אנחנו מאוד מתרשמים ממנה, חלקה אנחנו לוקחים כבר כמובן מאליו היום,
ובציר שני אנחנו שומעים על האנשים, מה שלפעמים אומרים לצערנו, נשארים מאחור, כלומר לא מצליחים ללכת עם הטכנולוגיה, אבל בעצם הדבר המרתק הוא להבין בכמה מהפעולות היומיומיות שלנו, הטכנולוגיה, אותה טרנספורמציה דיגיטלית, כבר נמצאת מאוד מאוד עמוק, בלי שאנחנו אפילו באיזשהו אופן הייתי אומר לגמרי מפנימים את הדבר הזה. לחלוטין, גם אם אנחנו מאמינים שאנחנו בעצמנו לוקים בבעיית אוריינות דיגיטלית, אם הזמנו משלוח אונליין מהסופר או משלוח אוכל הביתה, אנחנו חווינו את הטרנספורמציה הדיגיטלית. ואם היינו צריכים לקבל שירות מקופת החולים ועשינו את זה באפליקציה, אנחנו בטרנספורמציה דיגיטלית. הפערים אבל קיימים. והפערים, אני חושב שהם חלק מהסתכלות אחרת על על המקום והתפקיד של עולם ההייטק. יש לטכנולוגיה ולעוסקים, שבמקרה הזה זה אנחנו, אני מייצג את אחת החברות בתחום הזה, יש חשיבות לתת לנו, לעצמנו יעדים, שמעבר רק למימוש של פוטנציאל עסקי ישיר, כי בסופו של דבר, המקום של חברות טכנולוגיה בחיים של כולנו תופס נפח מאוד מאוד גדול, ויש לנו אחריות, היא לא רק אחריות תאגידית, היא מעבר לעניין של אחריות תאגידית, היא חלק מהייעוד שלנו, לוודא שאנחנו עושים את הדברים שלנו בצורה שהעולם יהיה טוב יותר. לדוגמה, מקרה שלנו, אנחנו הכרזנו השנה על יעדים ל-2030, שאני תכף אגיד כמה, דרך אגב, אין לנו מושג חלקם איך נגיע אליהם, אבל זה גם מה שיפה ביעדים ל-10 שנים. אם אני יודעים איך להגיע אליהם, כנראה שהם לא יהיו מספיק משמעותיים. אם אנחנו מסתכלים על יעדים, ואנחנו אומרים לעצמנו, לדוגמה, פליטת פחמן ממחשוב, אנחנו מעוניינים ב-2030, שהרכיבים שאנחנו מייצרים יגרמו לכך שפתרונות מחשוב, מחשבים אישיים, מחשבי ענן, מה שזה לא יהיה ש... מתבססים על המוצרים שלנו, למזער או לאפס את פליטת הפחמן שלהם. למה? כי תשמעו, אנחנו חיים בסביבה הזאת, ואנחנו חייבים לקחת צעדים, כמו שהתעשייה עשתה בזמנו עם נושא של שימוש באופרת, ועשתה ועושים, אנחנו עדיין מאוד מאוד מפוקסים על הנושא של מי האנשים שנמצאים בשרשרת האספקה, ואין שם ניצול של עובדים, ככה גם על העתיד של הסביבה, או נושאים של... נסתכל על נושא של נהיגה אוטונומית, חברת מובילאי שהתרחשה אותה, יכולה להסתכל על האלגוריתמיקה שהיא פיתחה בעזרת בינה מלאכותית, לוודא שהרמת הבטיחות של הרכב היא הטובה ביותר, ולהשתמש בזה ככלי שיווקי, או להגיד לא, רגע, בנושא של בטיחות אנחנו לא משחקים, אין פה נושא בבטיחות של... אני אהיה יותר טוב, אנחנו כולנו צריכים להיות מאוד מאוד טובים, כי יש פה נושא של חיי אדם. אוסף הדברים הללו, ושאתה עוד מעט לדבר באמת על נושא של מה המשמעות שלהם גם מבחינת לייצר ערך, הם עוד נדבך שכנראה בעיניי לפחות, מוסיף לאותה רמת אמון שיש בחברות ההייטק, אבל זה מעבר רק לאמון. האמון הזה לא מסתכל רק אחורה, גם ציפייה קדימה. וזה מאוד מתכתב עם נושא של באמת לשים לנו יעדים שיש להם הכוונה והשפעה על איך אנחנו עושים את העבודה שלנו, איך אנחנו מפתחים את הטכנולוגיה שלנו, אם זה במקרה שלנו מחשוב, תקשורת, בינה מלאכותית, סייבר, איך אנחנו מייצרים את הדברים שלנו, לא לעשות את זה רק כדי לעשות אותם, אלא לעשות אותם גם עם מטרה מעבר. כן, שזה בהחלט אנחנו יודעים... כוח הנאה אולי הכי משמעותי, ואגב עשינו לכל מי שמתעניין, יש סשן שלם שגם נמצא באתר שמפרט את היעדים, מה שגם מאוד הרשים אותנו זה הפירוק של היעדים האלה ממש ליחידות השונות באינטל ישראל בצורה מאוד מקיפה. אני הזכרת את האחריות לחברה ולמי שנשאר מאחור, לסוסייטי אני מתכוון, אינטל היא אחת התורמות הגדולות במשק, מבחינת התרומה לקהילה, בוודאי ביחס לסקטור ההייטק, הייתם בין היוזמים של יוזמת 5x2 על חינוך טכנולוגי,
בהקשר הרחב יותר, ההייטק, אני חייב לומר, לפי הנתונים שאנחנו רואים, פחות תורם באופן יחסי למשק הישראלי. אתה רואה את הקורונה משפיעה על הדבר הזה, שינתה משהו, יש כאן איזה שהם הזדמנויות לחזק אולי את החיבור ואת התרומה של ההייטק הישראלי בכללותו לחברה? אני חושב שהרבה מאוד מחברות ההייטק, אנחנו בוודאי בקהילה הזאת, מסתכלות היום על הפעילות שלנו כפעילות שהמטרה שלה היא, יש מטרה לייצר רווח, אבל המטרה העיקרית שלנו לייצר ערך, וערך כולל פעילות עסקית שמייצרת רווח, אבל היא כוללת גם את כל המשמעות של העבודה שלנו מול כל הקהלים שאנחנו חלק מהם, והקהלים שלנו כוללים את בעלי המניות, אבל כוללים גם את הלקוחות שלנו, את הספקים, את העובדים, את הקהילות הרחבות בחברה, בסוסייטי, ממשל ואחרים, וכשמתחיל להסתכל על המשמעות של לייצר ערך כולל מול כל הקהלים הללו, אני חושב שיותר ויותר קל לכוון את עצמנו, למה עם המקומות שבאמת, אם אנחנו באים ועושים צעד של תרומה, ותרומה אתה הזכרת מאוד נכון, חמש פי שתיים היא לאו דווקא, היה בה גם אלמנט של תרומה כספית, אבל התרומה העיקרית הייתה עשרות אלפי שעות התנדבות של עובדות ועובדים שלנו, המקומות שבהם אנחנו יוצרת האימפקט הרחב ביותר, שגם נותן תרומה חזרה לפעילות העסקית שלנו, הם המקומות שבהם יותר קל למגזר כמו ההייטק להתמודד ולרוץ, בעצם לדחוף קדימה, ואני חושב שאנחנו רואים יותר ויותר מהדברים האלו. מה שקרה בקורונה, אני חושב שהייתה קודם כל התגייסות מדהימה בעיניי של מגזר ההייטק בארץ, והיו חברות שונות עשו פרויקטים שונים לבדן, בשיתופי פעולה, אנחנו דוגמה עשינו פרויקט של קישוריות לאזרחים ואזרחיות ותיקים שהובלנו, אבל בשיתוף גם עם סלקום, שנקרא מחוברים, פעילויות עם משרד הבריאות, על פעילויות AI ואחרות, היה תרומות מחשבים של חברות נרחבות. אני חושב שבעיקר הדבר הזה חיזק את הקשרים של, של מגזר ההייטק לקהילות השונות. והייתה איזושהי הורדה של חסמים, שחלקם דרך היו חסמים מנטליים בשני הצדדים, בין חברות ההייטק והקהילות, והקורונה, כמו שדיברנו על כך שהיא מייצה תהליכים בעולם של טרנספורמציה דיגיטלית, בעיניי גם מייצה תהליכים בהסתכלות על איך אנחנו מייצרים ערך בנוכחות שלנו כאן, וחלק מהתשובה לכך עוברת גם בנושא של התרומות. אז נכון שאנחנו, כמו שאמרת ותודה, אנחנו באמת כנראה מהבולטים יותר בתרומות, אבל הדבר הזה הוא אין לו מטרה שאנחנו אסור לעבור אותה, אין פה תקרת זכוכית. זה בעיקר לחפש כל הזמן ולשאול את השאלות, איפה אנחנו יכולים לעשות טוב יותר ולייצר ערך רב יותר. כן, ופה אני ממש, אני גם מסכים איתך שראינו ככה חיבור הרבה יותר אותנטי ורחב בתקופה הזאת, ואני מקווה שהשובל הארוך הזה שלכם יימשך ויתחזק, כמו שראינו בעצם בשנים האחרונות. אני רוצה ככה לסגור את השיחה המעניינת הזאת, הזכרנו שאתה בבית, בעצם כל עובדי אינטל ישראל שאינם בייצור, בבית, מתוך ככה הנחיה עולמית, זה הרבה מאוד זמן כבר, איך שומרים על המחוברות, על המשמעות, על ככה תחושה של הון אנושי בתקופה הזאת, יניב? אז קודם כל, באמת, מתחילת הדרך, אנחנו כמו הקולגות שלנו בשאר העולם, עובדים מהבית, או הגדרה מדויקת היא, כל מי שיכול או יכולה לעשות את עבודתה מהבית, עושים את העבודה מהבית, זה אומר שחלק מעובדי הייצור בוודאי מגיעים למפעל שלנו בקריית גת, חלק מעובדי הפיתוח מגיעים למרכזים שלנו בחיפה, ירושלים, פתח תקווה. אנחנו חברה גדולה, אז בסופו של דבר יש לנו 20 ומשהו אחוז מהעובדים מגיעים למשרדים מדי יום, מדובר על כמה אלפי אנשים, אבל רוב העובדים והעובדות עובדים מהבית,
הממשק בעצם בינינו לבין מקום העבודה בהיבט מסוים השתנה, אבל בהיבט אחר, אנחנו לפחות לא חווינו חוויה שהיא הייתה חדשה לגמרי, העוצמה שלה הייתה אחרת. אנחנו כבר מזה עשור מאפשרים לכולם לעבוד יום מהבית אם אפשר, הרבה מאוד מהפגישות שלנו, אנחנו ארגון גדול פה ובעולמי, לא נעשות שכל האנשים שאני מדבר איתם נמצאים באותו חלל, באותו חדר. אז כל הנושא של עבודה מרחוק, תקשורת מרחוק, הכלים, הפלטפורמות, החלק הפונקציונלי היה לנו. הנקודה העיקרית היא, באמת הייתה בשבועות הראשונים לטפל בסגירה של כל ההיבטים הפונקציונליים, איך קולטים עובדים חדשים בתקופה שאנחנו לא יכולים לפגוש אותם בקמפוסים שלנו, ולעבור, להתמודד בעצם עם השאלה של מה המשמעות היום של החיבור ביני כעובד לבין הארגון שאני נמצא בו. והדבר הזה עובר בהרבה מאוד רבדים של שקשורים לפרפס, לייעוד. אז יש פה את האתגרים שיש לכל אחד ואחת מאיתנו בעבודה, החזיתות הטכנולוגיות החדשות שאנחנו דוחפים אותן קדימה כל הזמן, שזה גורם שהוא תמיד מאתגר ומעורר מוטיבציה, אבל זה קיים גם כשעבדנו במשרד. היכולת להסתכל היום על הסיטואציה ולהבין מה עובר על כל אחד ואחת מאיתנו, כשאנחנו נמצאים בסביבה שיש בה קשיים חדשים, איך להתמודד עם הקשיים הללו, איך לחבר בין האנשים, הפעם לא רק בין העובדים והעובדות, גם בוא נחבר ביחד עם המשפחות של כולנו, כי המשפחות שלנו נוכחות בעבודה שלנו היום. לפני שעלינו לשידור אמרתי לך שמאחורי הרקע הזה מתחבר חדר שגם יש בו מסך טלוויזיה והאקסבוקס של הבן שלי, ובעטתי בו כדי שיצא החוצה שאני אוכל לנהל את השיחה. זה לא סיטואציה שהייתה קורית לי כשהייתי במשרד. הנוכחות הזאת היא חלק מההסתכלות על, באמת על, על, על המקום של המחוברות. זה לא מחוברות של עובדים למקום העבודה, אלא מחוברות בין העובדים ובין בין מקום העבודה, עם הייעוד שהוא עובר בין האלמנט הטכנולוגי, בין האלמנט של כולנו רואים את כולנו ובעצם באים להתמודד עם הסיטואציה, לבין ייעוד של שותפות שהיא ארוכת טווח, גם אחורה, אבל גם קדימה, וזה מאוד מתחבר לחלקים הקודמים של השיחה שלנו. העובדה שאנחנו כחברה שמנו על דגלנו מזה המון זמן, מזה הרבה זמן, את ההבנה שכדי שאנחנו כחברה, כקומפני נצליח, אנחנו צריכים להיות במקום שגם הכלכלה, אבל גם החברה, הסוסייטי, יצליחו, מחבר פה את העובדים, נותן את אותו דבק לייעוד, שקשור גם ביכולת שלנו לתרום, אבל גם ביכולת שלנו לראות את העובדים, דוחפים את הטכנולוגיות שמפתחים למוצרים שאנחנו מכל ללקוחות אחר כך, גם לשימושים אחרים שיכולים לפתור היום בעיות בתקופת הקורונה. והמכלול הזה, אין פה הרי אלמנט אחד, המכלול הזה מייצר את אותה משוואה, שמייצר את אותה מחוברות. יפה מאוד, אנחנו רואים פה באמת, אני חושב כחוט השני, עובר הנושא של ייעוד, של משמעות, של גישה, הייתי אומר מאוד בוגרת של חברה, שכבר ראתה, מה שנקרא, עברה כמה שלבים בחיים, כבר מבינה, כמו בן אדם שכבר מגיע לבגרות, ומבין מה הדברים החשובים באמת, זה לפחות המסר שאני מקבל פה, ואני מקווה אני שהמשפחה באמת תומכת בעבודה הזאת מהבית. יניב, תודה רבה. תודה רבה.